שלום, ברוכים הבאים לכולם. אנחנו בעזרת השם נדבר היום על העניין של המשכן, שיש פה שני דברים שלכאורה סותרים אחד את השני. מצד אחד, אנחנו רואים שהבניין של המשכן הייתה אפשרית, כן? בזה שכל אחד הביא תרומה אחרת למשכן. בוא נחשוב שכל אחד היה רוצה להגיד, טוב, אני מנסה להביא את הדבר הכי פשוט, בוא נביא רק עצים. כולם מביאים רק עצים. אפשר לבנות את המשכן? מדי שלא. אפילו אם היה הפוך, שכל אחד היה אומר, אני רוצה להביא את הדבר הכי חשוב. מה הדבר הכי חשוב? זהב. אני זהב, רק זהב. כולם היו מביאים זהב, וגם המשכן לא היה אפשרי. רק בזכות שכל אחד נתן את הדבר המיוחד שהוא חשב להביא, היה אפשר לבנות את הכל. לכן זהב, כסף, נחושת, תכלת, דגלה, מנתולד, שני, כל הדברים הם היו חשובים. עכשיו, איך היה תיאום? אף אחד לא חילק ואמר מה צריך להגיד לכל אחד. או שכן, כנראה שכן. הקדוש ברוך הוא שם בכל אחד מאיתנו איזו נקודה מיוחדת שבאה לידי ביטוי באותו עניין של המשכן. לכן כל אחד לא יצא להסתכל, מה הרב הזה הביא, או מה השכן שלי הביא, אלא כל אחד יצא להסתכל איפה? בלב שבו, בלב שלו, במקום אשר ידיבנו ליבו, זה המקום היחיד שאפשר לבדוק מה צריך להביא. ואם כל אחד מביא את שלו, אז הדבר הזה מושלם, והמשכן יכול להיבנות, ואז אפשר להשיג את השלט השכינה בישראל. הדברים האלה כותב אותם רבי נתן, תלמידו של רבי נחמן מברסלב, בליקוטי הלכות, בהלכות השכמת הבוקר. וכך הוא אומר, כי המשכן נבנה מכל הטוב שנתברר מכל אחד מישראל, שזהו בחינת זהב, הכסף, מוחושת, ותכלת ברגמן בתולת שני, שהביא כל אחד ואחד כפי הנקודה הטובה שלו. כי הזהב, הכסף ונחושת, ותכלת ברגמן, הם בחינת הגוונים העילאים, של בחינת הטוב, ששפי כל אחד מישראל, שזהו בחינת ישראל, אשר בך את פער, שהם כלולים מגוונים סגיים, והיינו, הנקודות הטובות שיש בכל אחד מישראל שהם כלולים מגוונים סגיים. כי יש בכל אחד מישראל נקודה טובה, אפילו בפקוטים שבהם, מה שאין בחבלו כמבור בכמה מקומות. אנחנו רואים איזה גודל יש בכל אחד מישראל שיש לו משהו מיוחד שאין במישהו אחר. ואם כל אחד מביא את שלו, אז אפשר לבנות את הפאזל הזה השלם. ולכן יש פה מקום גדול מאוד לעניין הפרטי שלו, לעניין המיוחד שלו. מצד שני, אנחנו רואים בפרשה שלנו שכל אחד, כל דבר שהיה בונה, היה צריך להיות כתוב ככל אשר דיבר השם אל משה. כל דבר, כל דבר, ככל אשר דיבר השם אל משה. למה? כי היה צריך להיות הכל לפי שהשם ציווה. ועם איזה אומן מיוחד, אולי בצלאל, אולי אהליאב, חשבו מתוך השראה מיוחדת לבנות אולי איזה איתור מיוחד, איזה קישוט מיוחד בארון, או משהו במנורה. לא, אסור. אבל למה? אני רוצה לבטא מה שיש בלב שלי. לא, תיזהר לעשות הכל בדיוק כמו שם ציווה. אבל איפה מקום לבטא את עצמי? איפה מקום לעבר המיוחד שלי? יש מקום בוודאי, אבל דווקא מתוך המסגרת של מה ששם ציווה. והדבר הזה מושא השכל לכל אחד מאיתנו. תמיד אנחנו נמצאים בקונפליקט הזה. מצד אחד הלכה דורשת לעשות בדיוק מה שצריך לעשות על פי השולחן ערוך. מצד שני, יש את השאיפה שלי לבטא את עצמי, את הכישלונות שלי, את השאיפות שלי. זה יכול להיעשות בתוך המסגרת של ההלכה. למשל, בעניין של התפילה. מצד אחד אנחנו רוצים לבטא מה שיש בתוך הלב שלנו. עבודה שבלב, אנחנו רוצים להגיד מה יש לי להגיד. מצד שני, באים חכמים וקובעים לי 19 ברכות, את זה תגיד. איך יכול להיות? אלא באמת
דרך ה-19 ברכות האלה שחז"ל תיקנו לנו להגיד, אני יכול להכניס את כל הכוונות הטובות שלי, הביטויים שלנו שלי, בתוך המילים שחז"ל קבעו. הדבר הזה זה חשוב מאוד ובא לידי ביטוי בהרבה הרבה הלכות, שככל שאנחנו רואים יותר את החשיבות של המסגרת, של השולחן ערוך של ההלכה, ואנחנו לא באים לאיבוד בתוך הפרטים של ההלכה, אלא אדרבה, אנחנו רואים את הפרטים של ההלכה כביטוי של הדברים שיש בתוך הלב שלנו, אז אנחנו נגיע לשלמות כל כך יפה של התורה ושל הפנימיות שלי, שבעצם ההלכה והתורה באים לגלות את הטוב שיש בפנימיות של כל אחד ואחד מאיתנו, שנזכה בעזרת השם להתחבר למקדש בלב שלנו, ובעזרת השם נזכה בקרוב אנחנו בבוא ידינו לבנות את בית המקדש, מקום השראת השכינה בישראל, ולראות את השכינה באופן גלוי, במהרה בימינו, אמן.